Presente la set, Robin. Película de ti, Roslan, Kleslau, Shaya y Avram Yadli Admea, Germanim, la Polanim. La regla es ser hecha a su llama a Germanim, a la paz de Nitzolé a Irazot, a Nibenem, va a itichear le daber. Lo santi lev, Shevota Shavua, ממש יומיים אחרי זה התקיים ליל הבדולח וראש העיר הפולני היום כל שנה מוביל קהל גדול מבית כנסת אחד שנשרף לבית כנסת השני ופתאום אמרתי, אני הייתי פה לאנשים שסרבו אותי, הייתה מהומה גדולה אני הייתי מוסד ילדים שעד צמוד לבית כנסת שנשרף העלו אותי על במה וכמובן שאמרתי שזה פשוט דבר שאני מרגש אותי ביותר והצטרפתי לצעדה לא שמתי לב שעשר שנים אחרי זה, אחרי שהייתי בשריפה, עמדתי ליד ממש האש הבוערת של הבית כנסת, אש מחריבה, אש שנאה, אני אזכה לעמוד בנוטר דאם כחבר מחתרת ההגנה בן 16 ולהשליך בקבוק שהצית אש אש קנאית שהצילה ככה אמרו את ירושלים ואיך הגעתי לשם? פשוט אני בקיצור נרץ אומר שבחצר הבית שבו גדלתי היה בית ספר של נוער ההיטלרי שהקסים אותי ואני לא הייתי במחנות ברוך השם אבל הם, כל הצעדות שלהם, כל השירים שלהם הקסימו אותי ואני הצטרפתי אליהם יום יום אחרי הצהריים הייתי משחק איתם עד שיום אחד גילו שאותו מנפרד, כך קראו לי אז, הילד הבלונדיני הוא יהודי והם עשו לי אמבוש משכו אותי לאיזה מרתף ודקרו אותי בכל גופי ואני נלחמתי נגדם והוצאתי שיניים בכל מיני מכות עם הנוער הזה שפתאום גילה אותי אמרו לי אחר כך אולי אתה היית הפרטיזנצ'יק הראשון שלחם חזרה לא שתק זכיתי ואני גאה בכך שעשר שנים אחרי זה בדיוק יכולתי להצית את אש ההצלה של ירושלים ככה אמרו ואינני רוצה להרבות בדברים הערב הוא קצר אני יכול רק לומר דבר אחד שההרגשה הזאת של אש דסטרוקטיבית או הרסנית יכולתי להצית להבה שאמרו עליה לא אני לא מומחה צבאי שהיא הצילה את ירושלים כי ירדנים לא יכלו להיכנס יותר לעיר מרחוב סולימן זה 20 מטר עד הדור המרכזי ואני יכול רק לומר דבר אחד אני שומע פה את השירים ואני שומע ששרים רחם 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 ואני אומר לכם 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 תלחמו אל תקנו אף פעם תהיו פרטיזנצ'יקים בכל דרך שאפשרית כי הקנייה תהרוס אותנו. תודה רבה.